קנית לי עץ ירוק מפלסטיק. אוף, שלום לכם, לי קוראים איציק, העץ הירוק. ואני ירוק מכינה, כי אתם יכולים לזוז ממקום למקום, ואני לא. יואו, איזה כיף שאתם פה. שמעו, שמעו בדיחה מצחיקה ששמעתי. דרקון הולך לקנות לחם במכולת, בא אליו המוכר ואומר לו, אוי, שכחתי את הבדיחה. לא משנה, לא משנה. ביער הזה צריך מישהו עם חוש הומור, ספונטני ורגיש, ידידותי לסביבה ומלא בכיף.